ברוך השם זכינו להוציא לאור ספר על כל חומש שמות, כל פרשיות חומש שמות, ספר שנערך בעמל גדול, במאמץ גדול, ויש בו הרבה יסודות של חסידות, של פנימיות התורה, של ההתחזקות של רבנו בספר הזה. ספר נקרא על פרשת דרכים, על חומש שמות. כל מי שמעוניין לרכוש אותו מוזמן להתקשר אלינו או להתחבר דרך האתר, ונשמח לשלוח לו את זה. בשבוע שעבר למדנו את הסיפור מעשה מעבדת בת מלך, ונזכיר בקצרה איפה אחזנו ונמשיך בעזרת השם. השני למלכות מחפש את הבת מלך והוא מצא אותה בתוך הארמון של הלא טוב, והיא נתנה לו עבודה לעשות. הוא לא הצליח לעשות את העבודה שהיא אמרה לו מה הוא צריך לעשות כדי להוציא אותה, ואז הוא נרדם לשינה של 70 שנה. בזמן הזה, כשהוא ישן, עברו שם, רבנו מספר, עברו שם הרבה שיירות איפה שהוא היה, והרבה דברים קרו, והוא ישן. ואז היא בעצמה הגיעה לשם, וכשהיא ראתה אותו, היא ניסתה להעיר אותו, והוא לא התעורר. כל מה שהיא עשתה, היא לא הצליחה להעיר אותו, ואז מהצער שלה, היא הורידה את המטפחת מעל הראש וכתבה בדמעות שלה, עכשיו אני לא נמצאת איפה שהייתי במבצר של הלא טוב, אני נמצאת בהר של זהב ומבצר של מרגליות, ושם תחפשני, שם תבקשני, הלשון שם תבקשני. והיא נסעה משם, וכשהיא נסעה משם הוא התעורר מהשינה, ואז הוא שאל את המשרת שלו, הוא שאל את המשרת שלו, איכן אני בעולם? וסיפר לו, המשרת סיפר לו כל מה שקרה, כל התקופה הזאת, וסיפר לו שהבת מלך הייתה פה, ושהיא בכתה מאוד, והשאירה את המטפחת שהיא כתבה בדמעות שלה. והוא לא הצליח לקרוא, הוא ראה את המטפחת, הוא לא הצליח לקרוא, אז רבנו אומר, הוא לקחה את המטפחת, והרים אותה כנגד השמש, והתחיל לראות האותיות. וקרה שם, וקרה מה שכתוב שם, כל קובלותה וצעקתה, ושכעת איננה במבצר הנעל, כי אם שיבקש שער של זהב, הוא מבצר של מרגליות, ושם תמצאני. והשאיר את המשרת והניחו, והלך לבדו לבקשה. והלך כמה שנים לבקשה, וישב עצמו, שבוודאי ביישוב לא נמצא של זהב, הוא מבצר של מרגליות. על כן הלך אל המדבריות, והלך לבקשה במדבריות כמה וכמה שנים. השבוע שעבר דיברנו על מה רבנו מרמז בעניין של השנה של ה-70 שנה. למעשה, העניין של השנה 70 שנה, רבנו כותב את זה בליקוטי מורן, בתורה סמך א', רבנו מסביר שהשנה של ה-70 שנה זה ליפול מכל ה-70 פנים של התורה. הנפילה מכל ה-70 פנים של התורה זה נקרא הסתרה שבתוך ההסתרה. מה זה הסתרה שבתוך ההסתרה? שההסתרה בעצמה מוסתרת מהאדם. שאדם לא יודע שהוא בתוך הסתרה. למעשה, זה, בפשטות, זה מה שעובר על הדור שלנו, השנה של ה-70 שנה, וגם רבי נתן כותב על זה בליקוטי הלכות, וזה גם מובא בספרים הקדושים, שכל העניין של העקבת הדמשיכה, כל העניין של העקב, המושג עקב, שזה בעצם השנה של ה-70 שנה, הסתרה שבתוך הסתרה. פירוש הדבר שגדלים ודור שלם בתוך מציאות שלא יודעים כלום. רחוקים מאוד מהקדוש ברוך הוא, אבל לא יודעים שרחוקים מהקדוש ברוך הוא. הסתרה אחת זה כשאדם הוא רחוק, אבל הוא יודע שהוא רחוק. הוא מרגיש שהוא רחוק. הסתרה שבתוך הסתרה שהוא בכלל אפילו לא יודע שהוא רחוק. זאת אומרת, הוא בכלל לא יודע בכלל ממציאות השם. הוא גדל, חי בבחינה כזאת שאין לו בכלל התקשרות והתחברות עם אמונה ועם תורה. זה נקרא השנה של ה-70 שנה. ואז הבת מלך, שזה מרמז על כמה בחינות. אמרנו שזה סוד השכינה הקדושה, זה סוד שורש הנשמה של האדם, ובביאור הלוקותים כותב שזה גם הצדיק האמת. וכל השלוש בחינות האלה, שזה בעצם הכל משורש אחד, גם השכינה, גם הצדיק האמת, וגם שורש הנשמה שלנו, מתעורר לבקש רחמים עלינו. יש התעוררות של רחמים מאוד גדולה, בשעה שיהודי נופל למקום כזה, אז יש התעוררות של רחמים מאוד גדולה מהשמיים שמתעוררים לרחם עלינו. וזה סוד המטפחת. סוד המטפחת זה ששולחים לאדם התנוצצות,
הכוונה הערה בתוך הלב, בתוך המחשבה, ממקום מאוד מאוד גבוה שמעורר את האדם, מתחיל לעורר את האדם מהשינה. ודיברנו על זה בשבוע שעבר, שזה נקרא בחינת האור הגנוז. שהקדוש ברוך הוא, יש אור גנוז בבריאה. והקדוש ברוך הוא שומר את זה כשאין כבר שום דרך לעורר אדם יהודי, אז אדם אז הקדוש ברוך הוא שומר את האור הגנוז. ברגע שהקדוש ברוך הוא שולח הערה מהאור הגנוז, אז דיברנו על זה שעל זה נאמר אין חושך נסתר ממנו. מהאור הגנוז הכוונה. מה הכוונה? בכל מקום שאדם יהיה הוא יקבל התעוררות. אפילו אם האדם לא נפל ל-50 שערי תומה. יש מחלוקת בין כמה מהדור שלנו, הם חולקים על אור החיים הקדוש. כי אור החיים הקדוש אומר שיש 50 שערי תומה. ויש אנשים שמעידים על 50,000 שערי תומה. אז צריך ליישב את המחלוקת הזאת. דרכי הדרכי נועה וכל נתיבותי השלום. אז צריך לראות איך מיישבים את הדבר הזה. אבל באמת, חושבים שישבנו את זה. בשער ה-50, שמגיעים לשער ה-50, יש 50,000 קילומטר להיכנס פנימה. זה הכוונה. ככה מיישבים את המחלוקת בין הדור שלנו לבין אור החיים הקדוש. ואז נופלים ויורדים לאן שיורדים. והקדוש ברוך הוא שולח התנוצצות של האור הגנוז, זה סוד המטפחת. סוד המטפחת, ואיפה שאדם לא יהיה, אין חושך נסתר ממנו, מהאור הזה, כוונה, אי אפשר להסתיר את האמונה ואת ההתקשרות, את ההתעוררות בלב של האדם היהודי, לא משנה איפה הוא יהיה. זאת אומרת, ברגע שמגיע אור הגנוז, אדם עכשיו נמצא בשיגעון הכי גדול של הבריאה. באותו רגע שהוא קבל את זה, הוא יתעורר בתשובה. הוא התחיל, על כל פנים יתחיל לשוב על הקדוש ברוך הוא. וברוך השם, אנחנו רואים היום שהדברים הולכים ומתקיימים. זה ממש יורד, עכשיו זה יורד האור הגנוז. מקווים שגם, בעזרת השם זה יוליד מהר את הגאולה ברחמים. אז הבחינה הזאת זה הבחינה של המטפחת. לכן, ובאמת המטפחת זה תלונתה של השכינה, זה תלונתו של הצדיק האמת ושל שורש הנשמה שלנו. אבל התלונה שמתלוננים באים בטענות כנגד מישהו. זה בעצם תלונה, המושג תלונה, באים בטענות כנגד מישהו. השבוע שעבר דיברנו על זה, שבאמת התלונה של השכינה זה לא עלינו. זה הפוך, זה על הקדוש ברוך הוא למה עוזב אותנו. זה נקרא תפילה בבחינת דין, שמעוררים רחמים מאוד מאוד גדולים על מי שהגיע למקום הזה, ואז זה מעורר את האדם מהשינה. לכן רבנו אומר, אם נדייק בדרך שרבנו אומר את הדברים, וכתבה עליו בדמעות, והניחה אצלו, ועמדה וישבה במרכבתה ונסע משם. אחר כך הקיץ ושאל את המשרת איכן אני בעולם. מתי הוא הקיץ? ברגע שהשאירה לו את המטפחת, הוא הקיץ מהשינה. זאת אומרת, ההתעוררות היא מתחילה ברגע שהשאירה לו את המטפחת. כי כמו שאמרנו, המטפחת זה סוד האור הגנוז שיורד לנשמות. ברגע שהאדם מקבל את האור הגנוז, אז מיד הוא מתעורר מהשינה. למעשה, אם היא הייתה נשארת שם ונמצאת איתו, הכל כבר היה מסתדר, הכל היה אפשר לתקן את הכל ברגע. אבל למה, אז למה זה לא מתקן ברגע? כי בורא עולם לא רוצה שזה יתוקן ברגע. הוא רוצה את העבודה שלנו. לכן הוא מצד אחד ממשיך לנו את האור הגנוז, מעורר אותנו מהשינה, אבל מיד השכינה והאור הזה בבחינת העלמה. שוב פעם זה מסתלק מאיתנו. כי אם זה לא היה מסתלק מאיתנו, לא היה לנו שום בחירה. אנחנו היינו עובדי השם הכי גדולים שיש בעולם. שאדם מקבל, ברגע שאדם מקבל את המטפחת, מתנוצץ בלב האדם, האור הזה, אז מיד רואים. אתמול בן אדם היה בשיגעון הכי גדול, היום הוא כבר, אם הוא לא קם חצות, הוא לא קם בעלות השחר, הוא כבר בדיכאון. הוא לא רבי שמעון בר יוחאי. הוא תוך 3-4 ימים, אלה שיש להם קצת יותר סבלנות ויישוב הדעת, אומרים, בסדר, נחכה שבועיים, שלושה. אבל מה זאת אומרת? אני כבר רבי שמעון בר יוחאי. העניין הוא, באמת אנחנו כולנו רוצים לחיות במערה, קבורים בחול ורק ללמוד תורה וסודות התורה ולהיות בעולמות עליונים ולטייל בגן עדן התחתון. יהודי ודאי שזה מה שיהודי רוצה. זה פשוט שיהודי, זה כל התשוקה שלנו. ברוך השם, כי אנחנו חלק אלוקא ממעל. בגלל זה זה מה שאנחנו רוצים. אבל אז מי יבוא את הקדוש ברוך הוא?
אז אף אחד לא יעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז לכן הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את האור הזה ומסתיר את האור הזה מאיתנו. וזה למעשה כל מה שאנחנו עוברים. זה ברגע שאדם מקבל את ההתנוצצות, את האור, מתחזק בתשובה, ואז ההנהגה כלפינו היא באתגליה ובהתקסיה. פעם זה מתגלה, ובימים שזה מתגלה אנחנו הצדיקים הכי גדולים בעולם. אחר כך זה מתכסה, פתאום אנחנו חוזרים למצרים. זאת אומרת, אנחנו לא חוזרים למצרים, מצרים מתעוררת בתוכנו. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים לפני 3,300 שנה, ומאז עד היום אנחנו עובדים על זה להוציא את מצרים מתוכנו. זה בתוכנו כל העניין של מצרים. היום מישהו אמר לי, הוא אמר לי, אומרים שלא להחזיק אייפון. הוא אומר, בסדר, אני מסכים עם זה שלא צריך להחזיק אייפון. הוא אומר, אבל מה הבעיה שיש לי אייפון בראש? מה עם זה אני אעשה? זה אייפון הרבה יותר משוכלל מכל האייפונים. הם עוד לא הגיעו לדור הזה, איך משדרים את האייפון ישר לתוך המוח. הוא אמר, הבעיה שלי זה לא האייפון, הבעיה שלי זה האייפון שיש לי במוח. ככה היום יהודי בא בטענות. נכון, הוא צודק. זה הכל האייפון החיצוני, זה לגלות את האייפון הפנימי שיש. יש לנו בתוכנו. והאייפון, כידוע, זה אותיות ניוף. זה אחד מהשורשים של כל המהלך. אז היא השאירה לו את המטפחת, זאת אומרת, קיבלנו את ההתנוצצות, אז דבר, מכאן כבר צריך ללמוד באמת מה עלינו לעשות. זאת אומרת, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. וזה לא סברות שלנו. סברות שלנו, אנחנו מבינים טוב בעולם הזה, כמה סוכר לשים בקפה, איך לעשות כסף, מי שיודע לעשות כסף וכדומה. צריך לדעת, איך ללכת בדרך, אנחנו לא יכולים לדעת. היצר הרע יותר חכם מאיתנו. זה לא בשורש, בשורש אנחנו יותר חכמים ממנו, אבל כרגע, בגלל ההסתרה והמקום שבו אנחנו נמצאים, הוא פשוט מרמה אותנו, הוא משקר אותנו. צריך לדעת, רבנו אומר, בתורה א' בליקוטי מורן, כתוב מושג שנקרא צציתא דחיברתא. רבנו אומר, זה היצר הרע שמתלבש במצוות. זאת אומרת, הוא יכול לבלבל אותנו בתוך הקדושה, בתוך עבודת השם. לכן, אנחנו צריכים מישהו שידריך אותנו, מישהו שיכוון אותנו וייתן לנו קודם כל עצות, דרך והנהגה וגם הבנה מה הדרך שאנחנו צריכים ללכת בה. אם לא יסבירו לנו אנחנו לא יודעים. והיצר הרע, כמו שאמרנו, יש לו תורות שלמות, הוא כתב על זה ספרים, יש לו סדרת ספרים, לא מומלץ לקרוא את זה. הבעיה שלפעמים משמיעים לנו את זה בכוח, את התורות שלו. הספר נקרא ליקוטי סמך מם, יש חלק א', יש חלק ב', יש חלק ג', יש כמה חלקים לליקוטי סמך מם. ואז השני למלכות זה אנחנו, קיבלנו את הנקודה הזאת, זה סוד המטפחת, אז רבנו אומר, מה הוא עשה עם המטפחת? הוא לקחה והרים אותה כנגד השמש. העניין שהרים אותה כנגד השמש, ואז התחיל לראות האותיות. פה רבנו מרמז פה על נקודה מאוד עמוקה. כשמקבלים את ההתעוררות, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. מקבלים התעוררות גדולה, רצונות, כיסופים מאוד גדולים ללכת ולהתקרב לדרך האמת, אבל בשלב זה אנחנו לא קוראים את האותיות. מה זה הכוונה? האותיות זה סוד החוכמה. זאת אומרת, הדעת, ההבנה, מה עלינו לעשות, איך להסתכל על הדברים, מה העצות הנכונות. זה נקרא סוד החוכמה. יש בחינה יותר גבוהה מהחוכמה, היא נקראת כתר. כתר זה עצם הרצונות, עצם הכיסופים, ושאדם מרגיש בלב את כל הרצונות, את כל הכיסופים, זה האור הגנוז, זה בחינת הכתר שמאיר בו, בתוכנו. אבל בשלב הזה, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. אנחנו מוכנים לטפס לירח, להיכנס להרים של אש, הכל אנחנו מוכנים לעשות. אבל לא, זה לא זאת הדרך. אין לנו אז, זה נקרא, לא רואים את האותיות, לא משיגים את החוכמה איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר, איך הוא התחיל לקרוא את האותיות, איך הוא התחיל לקבל דעת והבנה מה הוא צריך לעשות, הרים אותה, את המטפחת, את ההערה הזאת שקיבל כנגד השמש. מה זה כנגד השמש? ידוע שהמושג שמש מרמז על עניין של צדיק האמת.
זה כתוב הרבה, זה חז"ל אומרים את זה, עד שלא שקע שמשו של אלי, לא זרחה שמשו של שמואל הרמתי. הצדיק מרמז על הבחינה, השמש מרמזת על הבחינה של הצדיק. ולהרים את המטפחת כנגד השמש, הכוונה לקחת את ההתעוררות הזאת שיש לנו, ולדעת שכדי לקרוא את האותיות, כדי לקבל דעת נכונה, איך אנחנו צריכים להתנהג עם ההתעוררות בזמן ההתגליה שמאיר לנו, בזמן ההתקסיה. אז לשם כך אנחנו חייבים לחבר את כל ההתקשרות, את כל ההתעוררות הזאת עם הצדיק שהוא נקרא בחינת שמש. ולפני כמה שבועות אמרנו את זה, שיש רמז נפלא מאוד שרבנו זה הצדיק שקודם כל צריך להתחבר איתו. והרמז הוא, זה, אפשר להגיד שזה מקרי, אבל בסדר, אנחנו לא אומרים שזה ודאי כך, אבל המרחק של השמש מכדור הארץ זה 148 מיליון קילומטר. זה נחמן מיליון קילומטר. כל פעם שמסתכלים על השמש, לזכור את זה, לחבר את זה. ואם רק נגיד, נדייק בדברים, השמש לא תמיד נמצאת במרחק קבוע, יש לה קצת תנועה. של 147 עד 149, 150, הנה. אבל כמה פעמים בשנה היא בדיוק 148. אולי צריך לחבר, לברר אצל האסטרונומים, מתי זה, איזה ימים יוצא בדיוק 148 מיליון קילומטר, באותו יום להגיד כמה וכמה פעמים, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיק האמת. אז הבחינה הזאת, כשאנחנו מחברים את ההתעוררות שקיבלנו עם הצדיק, אנחנו מתחילים לקבל דעת איך לעבוד נכון בעולם הזה. כי זה הנקודה הכי חשובה. זה להשיג חוכמות, זה דבר נפלא, זה דבר עצום. אז רבי נתן כותב, אבל העיקר העיקרים זה להוריד את כל החוכמות, את כל ההבנה, לעצות מעשיות בעולם הזה. איך אנחנו מתמודדים עם מה שעובר לנו ביום יום, וזה זה נקרא, והתחיל לראות את האותיות. התחיל לראות את האותיות, וקרה מה שכתוב שם. הוא מתחיל להבין את החוכמה. כי בעצם בכל התעוררות בלב, בכל רצונות, כיסופים, געגועים שאנחנו מרגישים בלב, זה לדעת. זה נקרא הערת הכתר. זה הערה גבוהה מאוד מאוד. אבל אם היא לא יורדת לחוכמה, אם היא לא ממשיכה להעיר לחוכמה, אז האדם לא ידע מה לעשות עם זה. אחרי כמה ימים זה הולך. אז לא יישאר לאדם שום דבר בעצם מכל ההתעוררות הזאת. במעשה משיבת הקפצנים, אז רבנו אומר, אדרבה, אם אדם לא מוריד את זה לחוכמה, זה אפילו סכנה. זה אפילו יכול להזיק לאדם. למה? כי אדם קיבל התעוררות מאוד גדולה בלב. בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה נעלם. התגליה והתקסיה. אם אדם לא מכין את עצמו בזמן ההתגליה, מה לעשות בזמן ההתקסיה, בזמן ההסתרה, אז הוא קיבל התעוררות, כיסופים, פתאום זה נעלם ממנו, הוא מתגעגע לזה, עכשיו מהקדושה הוא לא יכול לקבל את זה, אז הוא הולך לקבל, לחפש חומרים מעוררים את הלב, זה יש היום ברוך השם, הרבה חומרים מעוררים את הלב, אז לכן הנקודה שרבנו אומר, לקשר את זה לצדיק, זה נקודה מאוד מאוד חשובה, הנקודה הזאת, זה להוריד, זה נקרא, אם אנחנו מסתכלים בלשון הקבלה, להוריד זה מהכתר לחוכמה, זה להאיר את ה, להמשיך את ההתעוררות שיש לנו לדעת, להבנה, לחוכמה, לדעת מה קורה איתנו. ואז הצדיק הוא מעורר את הדבר, אז הוא מתחיל להניג אותנו, הוא מתחיל להאיר בתוכנו. איך הוא מאיר את זה בתוכנו? הרבה דרכים יש, זה לא דרך אחת. קודם כל הוא מאיר לאדם עצמו. הצדיק יכול לדבר איתנו, יכול איך לדבר איתנו? לפעמים זה יכול להיות גם בדיבור, אם הצדיק חי יכול בדיבור כפשוטו, אבל הרבה פעמים גם הצדיק שיסתלק, הוא מדבר איתנו, הוא חי איתנו, הוא נמצא איתנו, הוא יודע בדיוק מה שעובר עלינו, והוא מתחיל להעיר במחשבה של האדם מה הוא צריך לעשות. זה בחינה אחת. לאחר מכן יש את הבחינה של לימוד התורה של הצדיק, לברר את התורה של הצדיק. כי בתוך התורה של הצדיק נמצאים כל האותיות, בעצם כל העצות, כל הדעת, כל ההבנה, נמצא בתוך התורה של הצדיק. והבחינה השלישית זה שיחות חברים. אז כל אחד מהבחינות החשובות ביותר היום, בדור שלנו, ברוך השם גם רואים את זה, זה העניין של שיחות חברים. כי יש סייעתא דשמיא מאוד גדולה, שחברים מדברים בינם לבין עצמם, בעצות, באמונה, עובר ככה, כל אחד מספר לשני מה עובר, אז בתוך השיחות חברים
יש הערה גדולה מאוד להעיר לאדם את הנקודה שלו. זאת אומרת, בעצם יש פה שלוש דברים. זה בדרך התפילה, ההתבודדות, מאירים לאדם במחשבה שלו, וזה הנשמה של הצדיק מאירה לאדם. והנקודה השנייה זה בתוך התורה של הצדיק, והנקודה השלישית זה על ידי שיחות חברים. על ידי שיחות חברים מתבררים הרבה דברים. לפני כמה שנים סיפרנו שהיה לי במשך שנים קושייה, הייתי אצל יהודי מאוד חשוב, והוא רבו היה אחד מצדיקי ירושלים, קראו לו רב אושר פריינד, והוא היה תלמיד של רב אושר. רב אושר היה צדיק ואוהב השם מאוד גדול, והוא סיפר לי שמאז שהוא היה בחור ישיבה, אז הוא היה קשור עם רב אושר. ואחד הדברים שרב אושר נתן לו תקנה לעשות כל יום שעתיים התבודדות. הוא אמר לי, במשך למעלה מ-20 שנה הוא קיים את ההצעה הזאת, שעה ביום, שעה בלילה. הוא מחמיר מברסלב. בסדר, שיטה מחמירה. יש כאלה שמחמירים בהלכות. אז הוא יחמיר בעניין של ההתבודדות. אבל הוא סיפר לי שהוא שמע דיבור מרב אושר, שפעם רב אושר אמר לו שבשיחות חברים אפשר לקבל יותר מאשר מדברים עם הצדיק. והוא סיפר לי את זה. במשך שנים היה לי מאוד קשה. באמת, הרבה פעמים אפשר לראות בחינות של הדבר הזה. אבל לכאורה, איך יכול להיות שאדם יקבל מהחבר יותר משהו יקבל מהצדיק? הייתי את רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר על זה דבר נפלא מאוד שישב לי את הקושייה. היה לי, במשך שנים היה לי קושייה על הדיבור הזה של רב אושר. אז הייתי רבי צדוק מסביר, הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר ששתי חברים מדברים ביחד, אז הצדיק מתעבר בהם, ובעצם עכשיו הוא מדבר משניהם. האדם, בעצם זה כן שיחה עם הצדיק. עכשיו רק מה? זה שיחה, גם שיחת חברים וגם שיחה עם הצדיק. לכן זה יותר גדול מהשיחה עם הצדיק. זה, כשבאים בתמימות, בפשיטות, לא, ברוך השם, לא בשביל התנצחות, לא בשביל להוכיח שאני החכם הכי גדול בעולם. באמת להתחזק, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. ברגע שיש חברים שמדברים באופן כזה, הצדיק בעצמו מתעבר בהם ומגלה להם את כל את כל הבחינה הזאת. אז זה הצדיק, הוא נקרא חי וקיים. זה יסוד ונקודה מאוד מאוד חשובה להבין את זה. הוא לא חי בגוף, אבל אנחנו מבינים מושג החיים, ככה אנחנו רגילים לחשוב ולראות. כשהנשמה בתוך גוף זה נקרא שהוא חי. הנשמה עזבה את הגוף, אז אדם נקרא לא חי. אבל אצל הצדיקים הגדולים זה לא כך. אלא הצדיקים הגדולים, גם אחרי פטירתם הם נקראים חיים. צדיקים במיטתם נקראים חיים, אבל מה הכוונה? הרי כל הנשמות לא מתות, הן לא קלות. אז אם הם זכו, עלו לגן עדן. אם לא זכו, אז מכינים את עצמם לגן עדן, בתיקונים. אבל הנשמה אף פעם לא מתה באמת. ראיתי לשון, הבעל הלשון שבו בהחלמה כותב, אין כזה דבר שנקרא הפסד. וחיליון של נשמה יהודית. נשמה יהודית זה חלק אלוקא ממעל. אין בחלק אלוקא ממעל שום גרעון, הפסד וחיליון. אין כזה דבר. את כל הלשונות שאנחנו חושבים שהן אחרת, פשוט צריך ליישב. אבל אין כזה דבר של נשמה יהודית. אז אף פעם נשמה לא מתה. נשמה אף פעם לא מתה. או שהיא בגן עדן, או שהיא עוברת תיקונים, אבל מתה היא לא מתה. אז למה חז"ל אומרים, צדיקים במיטתם קרויים חיים? כל הנשמות חיות. הכוונה, העומק, העניין של חז"ל זה שהצדיקים גם אחרי פטירתם קשורים ומחוברים עם העולם הזה. הם מחוברים איתנו. צדיק האמת, גם אחרי פטירתו, הוא נמצא פה, מכיר אותנו, פועל איתנו, הוא מוליך אותנו, הוא לא עזב אותנו. זה רק מה ההבדל בין לפני ההסתלקות ואחרי ההסתלקות, שלפני ההסתלקות הוא היה בגוף, ואחרי ההסתלקות הוא לא בגוף, זה הכל. ואם הוא היה רוצה גם היה יכול לבוא בגוף, רק אין לו עניין לבוא בגוף. ואם יש לו איזה עניין, אז הוא יבוא בגוף. כי מה זה גוף בעצם? באמת הפנימית, העמוקה. מה זה גוף? כתוב בזוהר, בכתבי רבנו ארי, ובעוד ספרים קדושים. גוף זה מלבוש, זה כמו בגד. רק קצת יותר כמובן מבחינה עמוקה ופנימית. אבל הגוף זה למעשה, זה מלבוש. והצדיקים שהם עולים לגן עדן, יש צדיקים שמשאירים את הגוף בדרך. הזוהר הקדוש אומר, אליהו הנביא כל הזמן מתגלה. זה כל הדורות. עכשיו, זה לא שהוא הפסיק להתגלות. לבוא לעולם הזה. זה העבודה שלו. הוא מלאך הברית, בא להכריז שלום, הוא כל הזמן נמצא איתנו. רק מה ההבדל בין דורות קודמים
התנאים, המוראים לבינינו, להם היה זכות לראות אותו, ולנו אין זכות לראות אותו. אז זה לא שהוא הפסיק לבוא, הוא נמצא איתנו הרבה פעמים. וגם אם אדם, יכול להיות שאדם ראה אותו, פשוט לא יודע שזה הוא. אז הזוהר שואל, רגע, אז הוא נכנס לגן עדן, יוצא מגן עדן, אז מה, איך הוא כל פעם מתלבש? הוא השאיר את הגוף בדרך. השאיר את הגוף בדרך, פעם הוא בא פעם הוא לוקח את הגוף במלבוש כזה, פעם במלבוש כזה, כמו שאנחנו מחליפים בגדים. אז הוא יכול לצאת ולהיכנס. אין לו שום מניעה בנקודה הזאת. אז הצדיק יכול לבוא במלבוש. אם יש לו צורך, הוא יבוא במלבוש של הגוף. רק זה שהוא לא בא במלבוש של הגוף, כי הוא פועל יותר בלי הגוף. סיפרנו לפני כמה שבועות, רק קצת להוריד את זה, עד כמה הדברים האלה הם בעצם חלק מהמציאות שלנו. רק אנחנו לא רגילים כמובן לחשוב על זה. אבל סיפרנו לפני כמה שבועות, מעשה שכתוב בספר שם גדולים של אחידה. הוא מביא בשם, הוא כותב את זה, וראיתי בכתב יד של רבנו חיים ויטל. סיפור שהיה עם אבא של הראש. אבא של הראש קראו לו רבי יחיאל, והוא נפטר. וכמה שבועות אחרי הפטירה שלו, היה לו חברותה שהוא היה לומד איתו הרבה, קראו לו רבי שלמה הכהן. וכמה שבועות אחרי שהוא נפטר, יום אחד רבי שלמה, הם היו מאוד קשורים, היו מאוד באהבה ובאהבת חברים מאוד חזקה, הוא ישב ולמד איפה שהם היו נוהגים לשבת וללמוד, רבי שלמה הכהן. פתאום הדלת נפתחת, הוא רואה את רבי יחיאל נכנס, כמו שבחייו. אז הוא שאל אותו, מה אתה עושה פה? איך אתה נפטר? איך הגעת לפה? אז הוא אמר לו, אז רבי יחיאל אמר לו, יש לי רשות, הוא אמר לו, אני נמצא בגן עדן, ויש לי רשות מתי שאני רוצה לבוא לעולם הזה, בגוף, בדמות שלי, אני יכול להיכנס, לצאת, מותר לי הכל לעשות. אז הוא אמר לו, רבי יחיאל, אז לך הביתה, לך תגיד לאשתך שאתה יכול מדי פעם בפעם לבוא לעשות איתה איזה שיחת התחזקות, משהו, תחזק אותה, תעודד אותה, תלך הביתה. אז הוא אמר לו, אז רבי יחיאל אמר לו, איני רוצה ללכת לביתי בגלל שלא יגידו עליי שאני יותר צדיק מצדיקים אחרים. לכן אני לא רוצה שזה יתפרסם. אתה חברותא שלי, אני יודע, אתה לא תפרסם את זה. אני לא רוצה שיפרסמו את העניין הזה שאני בא הביתה. אז טוב, אז הוא קיבל את זה. אבל כתוב שם, בכתב יד של המערכו, כתוב, אחרי כמה חודשים, אחרי חצי שנה, אחרי הפטירה, הוא בא הביתה אליו, ביום שישי זה היה אחרי חצות לילה, הוא בא אליו הביתה, הוא אמר לאשתו, הוא אמר לה, מיד תעזבי את העיר, כי היה גזרה על כל האזור של הריגה גדולה, ביטלנו, מרוב האזור ביטלנו את זה בתפילות בגן עדן, אבל על האזור הזה, על העיירה, איפה שהיא הייתה גרה, הוא אמר, לא הצלחנו לבטל את זה, זה מחר יקרה, עכשיו תקחי את הילדים ותברכי. היא עשתה את זה, ככה הם ניצלו. ושם הוא מובא, שזה היה הראש, שהיה הבן של רבי יחיאל, אז הוא היה נער, זאת אומרת, זה היה בזמן הבחרות שלו, של הראש, כל הסיפור הזה. זה כתוב בספר שם גדולים של אחידה, כל הסיפור הזה. אז אנחנו רואים מכאן עד כמה הצדיקים שעסקו בעולם הזה, בתיקון נשמות ישראל, במסורת הנפש, אחרי פטירתם הם ממשיכים לעסוק בעבודה הזאת, ואחידה שמה, אחידה בעצמו, אחרי שהוא מביא את כל הסיפור הזה, הוא שואל כמה שאלות על הסיפור הזה, הוא נכנס לחקירה של כמה שאלות על הדבר הזה. השאלה הראשונה זה מאיפה הוא פחד במידת הענווה, בגן עדן או פה? בסוף המסקנה של אחידה, גם בגן עדן וגם פה הם נזהרים במידת הענווה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדברו. ואז הוא שואל שם, הוא נכנס לשם עוד שאלה מאוד מעניינת, אחידה. הוא אומר, האם הצדיקים האלה, שבשעה שבאים לעולם הזה, הם מחויבים במצוות או לא מחויבים במצוות? הוא נכנס לחקירה עמוקה. פעם הבאנו את זה בשם רב עקיבא איגר, על רבי יהודה הנשיא שעשה קידוש והוציא ידי חובה. הוא לא מביא את רב עקיבא איגר, אחידה, אבל הוא מביא את המעשה בגמרא, הוא מביא עוד כמה ראיות,
והמסקנה של החידה, שמה שכתוב במתים חופשי, זה לא לצדיק האמת. הצדיק אומר, צדיק האמת שעוסק בתיקון נשמות ישראל, אחרי פטירתו נשאר מחויב במצוות, ומקיים מצוות גם בגן עדן וגם פה. ככה, זה המסקנה של החידה, הלכה למעשה. אז ראינו סיפור, השבוע ראיתי סיפור בגמרא, שאחד המוראים, זה היה, לא אחד, אחד התנאים, כן, בתקופת רבי, בתקופת שמעון בן חלפתא, זה היה, איך קראו לו? בזוגות שבפרקי אבות, יהודה, בן טיבאי, בן טיבאי, מה? מישהו זוכר? לא משנה, בן טיבאי, שכחתי את השם הפרטי, בן טיבאי. אז כתוב שם שפעם אחד, הוא בגמרא, במסכת חגיגה, כתוב שהוא הוציא להורג עד זומם, עד זומם. אז שמעון בן חלפתא אמר לו, אתה עשית טעות בזה שהוצאת אותו להורג. זה הייתה טעות שהוצאת אותו להורג. אז הוא אמר לו, למה? אז הוא אמר לו, כי נכון ש... צריך לקיים ועשית לו כאשר זמם, אבל זה מתי שמוצאים ששני העדים זוממים, אז מוצאים אותם להורג. אבל אם רק עזים הוא רק עד אחד, לא, אין לו דין שמוצאים אותו. ועשית לו כאשר זמם, זה רק שעזימו את שני העדים. זה עניין הלכתי. ובזה הוא טעה. הוא טעה בזה. בן טיבאי טעה בזה. הוא אמר לשמעון בן חלפתא, אנחנו לא אומרים רבי, כי זה היה עוד לפני שקראו להם רבי. וזה שמי גדול מדי רבנן. בגמרא לא מצוין רבי. ומובא במפרשים, למה לא קוראים להם רבי? כי הם יותר גדולים מרבי. לכן הם לא מצוינים בשם, בכינוי רבי. אז בן טיבאי אמר, מי עכשיו אני מקבל על עצמי? לא אפסוק שום דין אם אתה לא נמצא איתי. טעיתי בזה, שם הראשונים שואלים את השאלה, איך יכול להיות שמשמיים הכשילו אותו? איך לא שמרו עליו משמיים על הטעות הזאת? שם הרמב"ן, הריטב"א, התוספות שואלים, הרי באמתם של צדיקים הקדוש ברוך הוא שומר. אז איך זה? איך לא שמרו אותו מלסות את הטעות הזאת? אז יש כמה תירוצים על הקושייה הזאת. אחד התירוצים, התוספות אומרים, לא רק את זאת, הרמב"ן, הרשב"א, הרמב"ן והתוספות אומרים, שהבן אדם הזה באמת היה חייב מיטה. לא מצד הדין, עד זומם, מצד הדין עד זומם הוא לא היה חייב מיטה, כי לא הזימו את שתי העדים. אבל מסיבות אחרות הוא היה חייב מיטה, וגלגלו שהוא ימות על ידי הבחינה הזאת. זה אחד התירוצים. אבל בן טיבאי לא קיבל, לא התנחם בזה, וכתוב בגמרא שכל יום, כל ימי חייו, בא לקבר של ההרוג וביקש ממנו מחילה. במשך כל הזה. אומר, כל ימי חייו, כתוב בגמרא, כל ימי חייו, כל יום היה בא לשם לבקש ממנו מחילה, שעל ידו זה נגרם. אז מדייקים מזה, מדייקים מהסיפור הזה, שמכאן שאפשר למחול גם מי שכבר בעולם העליון, איפה שהוא יהיה, גם בעולם העליון הוא יכול למחול. לכן הוא ביקש ממנו מחילה. מכאן שאנחנו רואים כמה הנשמות קשורות איתנו. באים, הם מדברים איתם, הם שומעים מה שמדברים איתם. רק סוג ההתקשרות, זה לא סוג ההתקשרות שאנחנו מכירים. זה לא ההתקשרות כמו שבעולם הזה. אבל לכל פנים, הצדיק נקרא חי וקיים, הוא פועל איתנו. ובגלל עבודתו בעולם הזה, יש לו את הכוח להמשיך ולהאיר לנו גם אחרי פטירתו. וזה נקרא בחינת הצדיק האמת. יש שאלה בנקודה הזאת, והשאלה הזאת היא מובאת בכמה ספרים, הדבר הזה, אבל יש ספר שנקרא דרך מצוותיך של הצמח צדק. הוא היה אדמו"ר השלישי בשושלת חב"ד. וזה ספר שיש שם כ-80 מצוות, שהוא כותב קצת על הפנימיות של המצוות, על הפשט ועל הפנימיות של המצוות. אחד המצוות שהוא כותב שמה, זה על עניין של מינוי המלך. ואז הוא שואל בעצם, מה זה מלך בעם ישראל? מה זה ההגדרה של מלך בעם ישראל? והוא מביא שמה קושייה ידועה של המפרשים, שבזמן שמואל הנביא, ביקשו משמואל הנביא, עם ישראל ביקש משמואל הנביא למנות להם מלך. ושמואל הקפיד עליהם, והקדוש ברוך הוא הקפיד על עם ישראל. ואז השאלה הידועה, למה הקפידו? הרי זה מצווה מהתורה.
כתוב, הגמרא בסנהדרין אומרת, רבי יהודה אמר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ. למחות את עמלק, להקים בית הבחירה ולמנות להם מלך. אז זה מצווה, הם ביקשו לקיים מצווה. ברגע שהם ביקשו למנות להם מלך, אז הם ביקשו, רצו לקיים את המצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה, למנות להם מלך. אז זו שאלה ידועה, השאלה הזאת זה קושיה ידועה, הדבר הזה. אז הוא מסביר, אז הצמח צדק מסביר, שבמושג של מלך יש שתי בחינות. בעבודה, בתפקיד של מלך, יש לו שתי בחינות. בחינה תחתונה ובחינת עילה. בחינה תחתונה, תפקידו של מלך זה לעשות סדר. עם, קבוצה, לא משנה, חייב שיהיה סדר. ברגע שאין סדר, כמו שהנועמלי מלך אמר, אם אין ראש, הבעל דבר הוא ראש. זאת אומרת, חייב להיות בכל מסגרת אנושית, חייב להיות סדר. לפי העניין של המסגרת, גדולה, קטנה, לא משנה, מה העניינה? אבל סדר חייב להיות. אז הדבר הראשון, שהתפקיד של המלך זה קודם כל לעשות סדר. אומר הנועמי למלך, אבל זה גם ככל הגויים, גם אצל הגויים זה צריך להיות. אז ודאי שמלך ישראל האמיתי צריך שיהיה לו את הבחינה לעשות סדר, אבל בוודאי ובוודאי שאנחנו מבינים שזה לא מספיק הדבר הזה. ואז הוא אומר שם יסודות נפלאים מאוד, שזה הכל יסודות בעצם של הצדיק האמת, להבין מה זה מלך בישראל. אז הוא אומר, המסביר הצמח צדק, שהמלך בליבו קשור עם כל נשמות ישראל, ומאיר לכל נשמות ישראל. זאת אומרת, שם הוא כותב שככל שהמלכות יותר אמיתית, אז הוא מכיר, המלך יודע את כל הפרטים, את כל האנשים, את כל הפרטים של הדור. כלומר, כל האנשים של הדור, הוא יודע מי הם בדיוק, מה הגלגולים שלהם, מה התיקונים שלהם, ומליבו ומחשבתו הוא מאיר אליהם. ואז עם ישראל מקבל כוח גדול מאוד מהמלך, בעצם מההערה שהלב של המלך מאיר אליהם. וזה עומק הדברים שכתוב בזוהר הקדוש, דוד המלך היה נקרא לב העולם. מהלב של דוד המלך כולנו מקבלים את ההערה. אז אומר הצמח צדק, שמלך אמיתי בעם ישראל זה מלך שמקושר בליבו עם כל נשמות ישראל ומאיר להם את האור האלוקי ואת השפע האלוקי. בעצם הוא מקבל, הוא כותב את זה, הוא מקבל את כל השפע של כל עם ישראל, ואז הוא מאיר לכל עם ישראל. וזה בהתגליה ובהתקסיה. גם אם לא יודעים, מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים את זה דרך הצדיקים שיש להם מבחינת מלכות. הוא מסביר שמה שדוד המלך הוא היה מרכבה למלכות דעולם האצילות, זה ממש מרכבה, מחובר הכוונה עם השכינה עצמה, והעיר לכל נשמות ישראל, והוא אמר, אף אדם מעולם לא הגיע להיות מלך בעם ישראל ולהעיר מבחינה כל כך גבוהה, כמו שדוד המלך היה היחידי. הוא אמר, לא שלמה ואף אחד, הוא אומר, שאף אחד, מלכים צדיקים וקדושים, אבל המדרגה של דוד המלך אף אחד לא הגיע, והוא אמר, הוא כתב שמה, ורק משיח יתעלה מעל הבחינה של דוד המלך, שעל זה נקרא ניסה וגבה מאוד מאוד, זה נאמר על המשיח בספר ישעיהו, והנה ישכיל עבדי וניסה וגבה מאוד מאוד. זה פסוק שדורשים אותו על המשיח, רבן נוערי כותב את זה על המשיח, ואז הוא אומר, שמשיח יהיה הנשמה היחידה שתגיע עד מלכות דאדם קדמון, ותאיר לנו את כל סודות הבריאה. כל הדורות אנחנו נקבל מהנשמה הזאת את הבחינה של סודות התורה. הנקודה של הצדיק, הנקודה של הצדיק האמת, זה בעצם זה המלכות האמיתית בעם ישראל, שהוא כמו גנרטור לכל השפע האלוקי, לכל נשמות ישראל. הוא מאיר בנו, אבל ככל שאנחנו מחפשים את הצדיק, קודם כל לדעת מי זה. אחרי שאנחנו יודעים מי זה, לחפש בתורה שלו, בעצות, כמו שדיברנו קודם, לעשות בירור בדעת של הצדיק, שאם זה על ידי הלימוד, התפילה, השיחות חברים, מתברר, ואז מתחילים לקרוא את האותיות של המטפחת. לקרוא את האותיות של המטפחת, זה לדעת, זה אין סוף. זה לא שאנחנו פעם אחד נוכל להגיד שהבנו. זה בחינה שזה אף פעם לא נגמר. כי רבנו אמר, בחיי מורן יש שיחה, שרבנו אומר, אני סוד. ואני סוד כזה, שגם כשאני מגלה אותו, אני נשאר סוד. בוודאי שרבנו אמר בזה, זה עומק בתוך עומק מה שרבנו אמר. אבל הכוונה לקבל מהצדיק, זה אף פעם לא נגמר.
זה, זאת אומרת, כל פעם להבין יותר, והעיקר זה להבין את ההלכה למעשה, מה אנחנו צריכים לעשות בעולם הזה. ואז לאט לאט, פשוט זה, המדע, הרפואה עדיין לא יודע את זה, אבל באומן כן אפשר להשיג את זה, זה קוראים לזה השתלת מוח. הרפואה עוד לא השתילה בוח, רבנו כבר בשתיל בוחות, ברוך השם, תודה לשם, כי עם כל השטויות שיש לנו בראש, כל הדמיונות והמדם שיש לנו בראש, זה, אז רבנו לפעמים מאיר חוכמה חדשה, אבל יש כבר, בדור שלנו כבר יש כזה בעיות, לכן הטכנולוגיה מאוד התפתחה. הטכנולוגיה זה שיקוף של איזה דברים רוחניים עליונים. אז אני, אולי אתם לא זוכרים את זה, אבל כשאני הייתי צעיר, אז היה מכשיר מתקלקל בבית. פעם זה היה רדיו, פטיפון, טרזיסטור. אתם מכירים את המושגים האלה? הדור הצעיר פה לא יודע שיש כאלה מושגים. אז מה היינו? היה מתקלקל, מה עושים? מה עושים? היו טכנאים, היו הולכים ומתקנים את זה. זוכר שקצת גדלתי, יום אחד באתי, כמו שהייתי רגיל, היה לי איזה, לא זוכר בדיוק איזה מכשיר חשמלי, באתי לתקן את זה. אז הוא אמר לי, תשמע, אני יכול לתקן את זה, התיקון עולה 160 שקל, חדש, במצב הרבה יותר טוב, עולה 140 שקל. תחליט אותה, מה אתה רוצה? אז אמרתי לו, רגע, אבל זה פעם ראשונה שבאתי כאלה מושגים. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? הוא אמר, אתה מהדור הישן. הדור החדש כבר לא מתקנים. הדור החדש מחליפים. הביאור הליקוטים כותב שכל הטכנולוגיה זה רמזים על ההנהגה הרוחנית. ואז התחלתי לחשוב, מה זה מרמז? שהיום כבר זהו, לא מתקנים, היום מחליפים מכשירים, זה לא, אף אחד לא עוסק בתיקוני מכשירים. אז אמרתי, מבחינה רוחנית, מה זה מרמז? אז יכול להיות שאני, אולי זה, אני אומר את זה בדרך סברה, על דרך האפשר. אני חושב שהיום, המדען שאחראי על כל הטכנולוגיה של העולם זה רבנו. רבנו, הרב, אז הם אחראים על כל הטכנולוגיה. היום שמגיעים לאומן, אם רבנו היה צריך להתחיל לעסוק בתיקון המוחות שלנו, זה היה לוקח 1,000 שנה. רבנו אומר, איך אפשר לעבוד עם מוחות כאלה? כל הדמיונות והשטויות של העולם נמצאים בתוכיו. אז מה הוא עושה? זה השיפור של הטכנולוגיה. מה הוא עושה? הוא מחליף מוח פשוט. הוא לוקח את המוח, אומר, בוא נשאיר אותו, זה כבר לא תקין, זה כבר לא, כבר לא עומד בתקל המוח הזה, ופשוט שותה לנו מוח חדש. כמובן שאמרנו את זה קצת בבדיחותה, אבל יש בזה הרבה מן האמת, שהצדיק מאיר בנו דעת אחרת לגמרי, דעת חדשה לגמרי, וזה עיקר הבקשה שלנו, עיקר הרצון שלנו, שהצדיק יראה לנו את הבחינה הזאת. כי בלי הנקודה הזאת, אנחנו מאוד הולכים לאיבוד. עכשיו, קצת נתבונן קצת בנקודה של ללכת לאיבוד. קצת נתבונן בנקודה הזאת. באיזה בחינה, מאיפה זה מתחיל ללכת לאיבוד? זה מתחיל בעולם הרגשי שלנו. קצת, מה הוא עושה? הוא מכביד קצת, זה מתחיל ככה, הוא קצת מכביד על העולם הרגש שלנו. קצת הכבדה. אחר כך, אם אנחנו לא שמים לב לברר את זה, אז הוא מוסיף על זה עוד נדבך. זה בניין, הוא בונה בניין. עוד בניין, מרירות. אם אדם לא מברר את זה, אז הוא זוכה להגיע לקומה שלישית. עצבות. המדרגה מעל עצבות, מראה שחורה. מעל מראה שחורה, דיכאון. הקומה העליונה, הפנטאוס, זה ייאוש גמור. אדם לא רוצה לחיות בעולם הזה. זה הקומות שהוא מנסה לזה. זה היה לדעת. הוא לא צריך להתחיל לבנות איתנו, עכשיו איזה פילוסופיה, הוא פועל איתנו בתוך העולם הרגשי שלנו. מתחיל להניס כבדות הלב, עצבות, והאדם לא יכול, נשמה יהודית לא יכולה לסבול את זה. מיד היא מחפשת פתרונות. עכשיו תלוי איפה האדם נמצא. הוא מתחיל להציע פתרונות, הוא אומר למה לא? אדרבה, יש פתרונות. קודם כל יש משככי כאבים, אחר כך יש מקיאים רגשות, אחר כך יש, בכלל, לוקחים את האדם להזיות. זה תלוי איפה שהאדם נמצא, זה מתחילים לטייל איתו בכל מיני בחינות. וכל זה, כל זה צריך לדעת, זה מתחיל בעצם מהתבוננות לא נכונה על הדברים. כל העולם הרגשי שלנו מתחיל מהתבוננות לא נכונה על הדברים, ואם אדם לא יודע, וזה היסוד של האותיות, של הדעת שהצדיק נותן לנו, זה איך להסתכל נכון. ברגע שאדם לא יודע להסתכל נכון, זה תוך בין שבועיים, תלוי לפי המצב של האדם, בין שבועיים עד חודשיים, בן אדם כבר עצוב בטוח.
עוד כמה שבועות הוא יהיה מדוכא, מיואש, זהו, לא רוצה לחיות. למה? כי הוא יודע, הלב הוא בעצם פועל יוצא של המחשבה. ברגע שאדם לא מסתכל נכון על הדברים, הוא נהיה הכי מדוכא בעולם. הוא יודע לעשות את זה. הוא, הכל בלבוש של רב, זה רבנו אמר רב דקליפה, זה היצרה שמתלבש בדברי תורה, כביכול עם מלאים יראת שמיים. זה למשל, דוגמה, ראשית חוכמה, מספר כזה קדוש, רבנו שיבח את הספר הזה, ויש קוראים את הספר הזה, מרגישים רוח קדושה וטהרה בספר הזה. ויש שם שער אהבה, שער אהבה זה לפתוח את כל הלב לקדוש ברוך הוא. אחרי שער אהבה מגיע שער היראה. אחרי שבהתחלה הוא לומד איתנו את שער אהבה, והוא אומר, תראה מה זה גדולת הבורא ואיזה אהבה, ואתה אתה יהודי, אתה חלק אלוקא ממעל. כשמגיעים לשער היראה, הוא מכניס בתוך הדיבורים, הוא אומר, טוב, אנחנו מתקדמים עם הספר, אז נתקדם. אז הוא אומר, תגיד, עכשיו, כשמגיעים לשער היראה, שבע מדורים של הגיהנום, ועל כל עבירה, זה כך וכך עונשים, ועכשיו תראה איפה אתה נמצא. זה בפרק השני, השלישי של שער היראה, שם הוא מתחיל לעבוד על נקודת זה נקרא נקודת הדיכאון. נקודת הדיכאון, ותראה איזה שטויות יש לך בראש. אתה ראית? ראית שגן עדן זה אמת, והקדוש ברוך הוא אמת, וראית איזה אהבה יש לך לקדוש ברוך הוא. עכשיו תראה איפה אתה נמצא. אין לך סיכוי בכלל להגיע לשם. אתה לא מבין? אולי עוד 5,000 שנה אחרי כמה כף הקלע שיהיה לך, ועוד 1,000 שנה תסיים בגיהנום, אולי תנו לך בוטקה בכניסה לגן עדן. אולי, זה גם כן. ספק. מה הוא עושה? הוא מכביד על הלב שלנו, וכמה חשוב לברר את הנקודה, כמה חשוב לברר את הנקודה, איך להסתכל נכון על המציאות שלנו. כי אם אנחנו לא מסתכלים נכון על המציאות שלנו, הוא אומן להכניס אותנו לייאושים, עצבויות. זה 90% בדור שלנו משתמשים בתרופות הרגעה. אם זה טבעי, הומופתי, כימי, זה 90, עוד מעט זה כבר, עוד ישארו עוד כמה ברסלברים שעושים התבודדות וצוחקים קצת על העולם. הם היחידים שלא השתמשו בתרופות הרגעה. זה כמעט כולם היום צריכים זה. הרגעה זה ממש רחמנות על מה שקוראים. מדברים עם אנשים, הם מפחדים, חרדות, עצבויות, דיכאונות. כל זה, הכל זה מתחיל בעצם מהמשקפיים. איך להסתכל על הדברים? אדם, ברוך השם, ניקח דוגמה, אדם יש לו התעוררות, רוצה להתקרב, רוצה לעשות בתשובה, רוצה להיות צדיק. ברוך השם, רוב הדור עכשיו נמצא במצב הזה. אז האדם שבועיים, היצר הרע הולך איתו שבועיים, ברוך השם, זה חשוב, הוא צריך את השבועיים האלה. הסמך מן צריך את השבועיים האלה. למה? כי בשבועיים האלו הוא התחיל לקבל אור, קיבל אור אלוקי. אחרי שבועיים הוא מחכה לו בפינה, כל השבועיים הוא כבר הכין לו את הפינה הזאת, מחכה לו בפינה, שם לו רגל, הפך אותו על הרצפה, ואומר לו, תגיד, אחד כמוך יש לך תקווה? והוא יודע, הוא יודע איך זה, הוא יודע איך להכניס אותנו לדיכאונות האלה. ולכן צריך לזכור את הכלל, וזה יסוד מאוד מאוד גדול. אתמול הרב קצת דיבר על זה, הזכיר את זה בשיעור, ואחר כך ישבנו ולמדנו קצת ליקוטי הלכות, אז רבי נתן כותב, זה אחד הדברים היסודיים ביותר שרבי נתן בא, רבנו ורבי נתן באו לגלות לנו את הנקודה הזאת של אין שום יוש בעולם כלל. אין יהודי עבוד, אין כזה דבר. זה סתם, זה ליקוטי סמך מם. זה שאדם עבוד, זה לא תורה א'. תורה א' הוא מסביר מה זה עבוד באופן כללי. תורה ב' הוא נכנס לך לעניין האישי שלך, להסביר לך איך אתה עבוד. קודם כל הוא מסביר לך מה זה עבוד. אחר כך הוא מסביר לך איך אתה עבוד בזה. תורה ג' זה כבר, אין לך סיכוי לצאת מזה שאתה עבוד, זה מתפתח. יש כבר כמה כרכים לליקוטי סמך מהם האלה. רבי נתן כותב שכל העניין, זה אחד הנקודות היסודיות ביותר של הצדיק, זה להראות לבן אדם, לא שאתה לא עבוד, כל שנייה ושנייה, בכל מצב ומצב, לכל נשמה ונשמה, ברגע אחד יכולה לחזור בתשובה ולתקן את הכל. אנחנו לא יודעים עד כמה גדולים הרחמים של הקדוש ברוך הוא. הצדיק בא להאיר לנו את הנקודה הזאת. אז זה צריך, באופן כללי, לחלק את זה לשני זמנים. כמו שהתחלנו, שיש זמנים שהאור הגנוז, המטפחת, מאירה לנו. שברגע שמאיר האור לאדם, מה אנחנו עושים? באמת, אומר שלמה המלך, באמת טובה, אהיה בטוב, תהיה בתוך הטוב הזה. עכשיו, מאיר לך אור, תלמד, ת,
תתפלל, תתבודד, תקיים מצוות, תעשה דברים טובים עם מה שמאיר לך עכשיו. ובימי רעה, ראה. זה פסוק במשלי. בימי טובה יהיה בטוב, ובימי רעה, ראה. מה זה ראה? בימי רעה, תראה איך לעבור אותם בשלום. צריך הרבה התבוננות נכונה, איך לעבור את הימי רעה בשלום. ואם אדם יודע לעבור את הימי רעה בשלום, זה הפוך. זה מתהפך ליותר טוב מהימי טובה. לעבור בשלום את הימי רעה. ודבר ראשון, כמובן, הלכה למעשה, תמיד אנחנו צריכים להיות בהשתדלות, כלומר, זו העבודה שלנו, סור מרע ועשה טוב. קודם כל זה ודאי, שבהשתדלות שלנו משתדלים להתרחק מהרע ולעשות טוב. אחר מכן, צריך לזכור, יש עניין של תפילה ורצונות וגילוי דעת לפני הקדוש ברוך הוא, שגם אם לא זכינו להיות צדיקים, כי בימי רע קשה להיות צדיק, זה לא דבר פשוט בימי רע. יש לסמך מהם הרבה דרכים, בפרט בדור שלנו, יש איזה, אמרו לי שיש למעלה ממיליארד אתרים, זה לא פשוט. למה יש מיליארד אתרים? זה המון אקרנות שהוא מקריא לנו את השידורים שלו. לפעמים אדם לא זוכה להיות צדיק, בכל אחד לפי הבחינות שלו, אבל זה לדעת. אם לא זכינו להיות צדיקים, אולי גם נכשלנו, ודאי שאנחנו צריכים לעשות תשובה. אבל איך עושים תשובה? עושים תשובה בבחינה שדוד המלך גילה, ניפלנה ביד השם כרבים רחמיו. גם אם נפלנו, אנחנו משתדלים לעשות הכל כדי לא ליפול, אבל גם אם נפלנו, לאיפה נפלת? יהודי נפל, יהודי נכשל. עכשיו שהוא נכשל, איפה הוא נמצא? אומר דוד המלך, זה בסוף ימיו הוא גילה, אמר את הפסוק הזה בסוף ימיו. זה היה שנה או שנתיים לפני פטירתו של דוד המלך, הסתלקותו. מה אמר דוד המלך? ניפלנה ביד השם, הוא גילה שכל הנפילות של עם ישראל, של יהודי שהוא נופל, הוא נופל לידיים של הקדוש ברוך הוא. ואם אדם יודע את זה, אז הוא לא עכשיו, לא בהפקרות, הוא בא לשם, אבא, תעזור לי לחזור בתשובה, תעזור לי להתקרב אליך, תרחיק לי ממני את העץ הרע. אז להגיד, אפשר לספר לקדוש ברוך הוא מה הולך בדור הזה. זה שיגעון מה שהולך פה. זה התקפות מכל המרחב, איפה שאדם הולך, העץ הרע תוקף אותו. לספר את זה, ואז לבקש רחמים, סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא, על ידי זה מה מתגלה כי רבים רחמיו. רבי נתן כותב, בהלכות תפילה מנחה, הלכה זין, הוא אומר, אם אדם יודע בזמן הנפילות שלו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ולהתחבר זה כמו בן, לבוא לקדוש ברוך הוא, אבא אני לא יכול, אני לא יכול לבד. ואז מתגלים רחמים הרבה יותר גדולים מהרחמים שמתגלמים בימי טובה. וזה עומק הדבר, בימי טובה יהיה בטוב, ותגלה את הטוב, תגלה את הרחמים, ובימי רעה, ראה, שעכשיו יש עליך רחמים הרבה יותר גדולים. ועם דעת נכונה, אפשר לברר את זה. והיסוד, הכלל הזה, זה לדעת שנכון שאנחנו צריכים לעשות הכל, לעשות מצוות ולהתרחק מעבירות. ודאי שזה בפשטות העבודה והתפקיד שלנו בעולם הזה. אבל יש עבודה נוספת, היא פנימית, זה העבודה הפנימית של המצוות, זה לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא בשום מצב, לא להגיע למצב של פירוד. מה הכוונה לא להגיע למצב של פירוד? בשעה שהולך לנו טוב, לא להיכנס לגאווה, כי ברגע שאדם נכנס לגאווה אז הוא מיד נפרד מהקדוש ברוך הוא. בימים שלא הולך לנו טוב, לא ליפול להתמרמרות, לתחושות הלא נעימות, להאמין שבורא עולם נמצא איתי גם פה, גם במקום הזה. אפשר לדבר איתו, להתחבר איתו, ולא להאמין לשום טענה שאנחנו לא בסדר. לא להאמין לשום טענה, זה שקר. וזה אחד היסודות הגדולים של הליקוטי סמך מם, זה להראות ליהודי שהוא לא שווה ושהוא לא בסדר. למה? כי קצת לא בסדר, זה קצת כבדות בלב. כי האדם מתחיל להרגיש את המהירות, ומכאן כבר מפיל אותנו עוד ועוד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.